מרגישים שכבר ניסיתם הכל ועדיין אין רפואה, אין ישועה אמיתית? היה לי בחור בקהילה שסבל שנים מכאבים, בעיות, טיפולים, צרות, כל הרופאים שבעולם. חיפש כבר את הישועה שלו. עוד רגע והיה נשבר. ואז שמעתי על הסגולה של לרכוש דף אחד בזוהר. והצעתי לו את הסגולה הזאת. כי האדמו"ר רבי דוד אבוחצירא הקדוש אמר, מי שמחובר לזוהר של בעל הסולם בני חלה, ינצל מכל הקטרוגים ויזכה להתחבר לשורש הברכה. הדף הזה שינה לו את החיים. פתאום הבן אדם התחיל להרגיש יותר טוב. לאט לאט נעלמו הכאבים. הרופא שלו לא האמין. אנשים שאלו אותו, מה זה? איך זה קרה? לכולנו היה ברור דבר אחד. דף הזוהר של בעל הסולם בני חלה פעל, נתן לו את הישועה. מהיום שהוא רכש את הדף, הוא התחיל לראות את השינוי. גם בנפש וגם בגוף. אם גם אתם מחפשים ישועה, אם גם אתם רוצים רפואה, תרכשו דף בזוהר של בעל הסולם בני חלה. הזוהר שמחולל מהפכה בעולם. השאירו פרטים, וקבלו את דף הזוהר שלכם על קלף מורדר.